ואנחנו רוצים לעסוק בדקות הקרובות בחפים מפשע שנקלעים לזירות האלה, ואיתנו עכשיו שלושה. דוקטור מוחמד עמוש הוא הרופא שנפצע בקרב היריות הזה, סעיד אבו מאמר הוא גיסה של שריפה שנהרגה מכדור תועה, וחולוד אדריס ביתה נפגע מירי בתמרה. שלום לשלושתכם. דוקטור עמוש, אני רוצה כמובן להתחיל איתך. איפה אתה נמצא עכשיו ואיך אתה מרגיש? אני נמצא כרגע בבית חולים כרמל, במחלקת אורתופדיה. לא יודע להסביר לכם איך אני מרגיש, רק הוציאו את הגבס, ואז הצטבר לי, כי אני לא מרגיש, אין לי תחושה בכמה אצבעות, אין לי תחושה מלאה בכמה אצבעות, וזה ממש מדאיג. זה ממש מדאיג. בהחלט מדאיג. עכשיו, זאת התחושה הפיזית, ועכשיו אני רוצה לשאול אותך מה התחושה הנפשית, מה התחושה המנטלית, אחרי שנקלעת בתור חף מפשע לגמרי לאירוע הזה. אני מבחינתי, הפגיעה הפיזית, אני יכול להחלים ממנה, אם לא היום מחר, אם לא מחר בעוד כאילו זמן, אבל מבחינה נפשית זה יישאר בלב, משהו שנשאר בלב זה... לא חושב שמה, כאילו, זה דבר שיכול, כאילו, להחלים או לצאת ממנו. דוקטור עמוש, אתה באמת נקלעת לזירת קרב, אבל האם גם בימים אחרים אתה מרגיש ביישוב שאתה גר בו בתוך זירת קרב אחת גדולה? כן, תשמעי, אחרי האירוע של אתמול, אני יכול להגיד לך, כי כל אמא, כאילו, צריכה לדאוג. כל אמא צריכה לדאוג, כאילו, כולנו נמצאים בסכנה, גם ילד, גם בת, גם אישה בהיריון, גם כל אחד, אם הוא סטודנט, אם לא סטודנט, אם הוא מנומס, אם הוא מכובד, הכל נמצאים בסכנה. אחרי האירוע של שום, אני יכול להגיד לך שכל אחד בינינו יכול להיות... יכול להיות במקומי ובמקום אחמד שנרצח. אז פעם היינו אומרים, כשהבן אדם נרצח או נהרג, פעם היינו אומרים, אתה לא תדע מה העבר שלו, או אתה לא יודע מה הוא עשה, או אתה, רק הוא יודע מה הוא עשה. אז אני אומר לך, מדבר על עצמי ועל אחמד, אנחנו היינו... מה להגיד לך, כאילו, אנחנו אנשים אפילו לא יודעים מה זה נשק, לא יודעים מה זה אלימות, לא יודעים מה זה פשע, לא יודעים מה זה, מה שאנחנו יודעים, רק לתת אהבה, מה שאנחנו רוצים, רק לתת ולא לקחת. כן, אתה אומר, זה יכול לקרות באמת לכל אחד. תישאר איתנו, כי אני רוצה גם לשאול את שני החברים האחרים. סעיד, קודם כל, מתי איבדתם את שריפה? שריפה נהרגה חודש שמיני בערך שנת 2020, כתוצאה מירי, חילופי ירי היה בשכונה. שריפה לא הייתה מעורבת ואין לה שום קשר, לא מקרוב ולא מרחוק ליריות שהיו. כתוצאה מהירי חדרו שני כדורים מהחלון של הבית שלה, תוך כדי שהיא עושה אוכל לילדים שלה בשעות הערב. כן. ושריפה נהרגה במקום. תקשיב, כולנו באמת זוכרים את הסיפור הזה, ולא רק שחפים מפשע נפגעים ברחובות, אנשים חפים מפשע אפילו בבית שלהם הם לא בטוחים. בתוך הבית, בתוך המטבח. תגיד, איך זה לחיות בפחד כל הזמן? נכון. נכון. אין ביטחון עצמי לאנשים. אני רואה את זה בהרבה מקומות, אנשים מספרים לי, אני חוויתי את זה, וממש עצוב מה שקורה בחברה הערבית במדינה. כן. בכלל עצוב ומצייר שאנשים חפים מפשע נהרגים במדינה. אני מרגיש שהמדינה עומדת בצד וצופה במגזר הערבי, מה שמתרחש במגזר הערבי, בלי לעשות
צעד נוקשה. משהו נוקשה יותר. חולוד, נעבור גם אלייך. בוקר טוב, סלמתק, מוחמד. والله يرحمه احمد صديقك شكرا بجم شريفه الله يرحمها ده تفاصلتي ب باופן كلالي بתוך ببوكر انا لو المشفخه نحن لو اتعررنا لكل العيريات وكل רעש שהיה בחוץ, בתוך הבית. אני רוצה לדבר על המצב בחברה הערבית בחודש האחרון, בתמרה, בחודש האחרון, בשנה האחרונה. אז בואי נדבר באמת על התחושה הכללית. את גם מרגישה שאתם חיים בתוך שדה קרב? ברור, כאילו, יש הרגשה שהאוזן שלנו, וזה מה ש... כאילו, את שאלת אותי איפה זה תפס אותי, אני כועסת על עצמי מאתמול, שהאוזן שלי כבר רגילה לקולות של הירי, לקולות של האמבולנסים, לקולות של המשטרה, ואני לא יוצאת, אני לא יוצאת מהבית, אני לא יוצאת לבדוק מה קרה, אני לא בודקת, וזה, והאוזן שלנו כבר רגילה, הילדים שלנו יכולים לזהות איזה סוג של כלי נשק השתמשו ביריות. וזה ממש מטורף, זה כעס, זה כן. כאב, זה חוסר אונים, בעיקר, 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 זה חוסר הממשלה והמדינה, מפקירה את החברה הערבית, אין לה תוכנית למיגור, אין לה תוכנית מדינית למיגור האלימות, וזה מה שחשוב לזכור. חולוד, התחושה שלך, את מדברת על המדינה, אני רוצה לדבר איתך באמת על המשטרה, התחושה שלך היא שהמשטרה מפחדת להיכנס למקומות האלה? התחושה שלי שהמדינה מפקירה את החברה הערבית, המשטרה היא כלי, היא מנגנון מבצע, היא מנגנון שצריך לאכוף את המדיניות, ואין מדיניות היום בחברה הערבית, למדינה אין מדיניות לטפל באלימות בתוך החברה הערבית, שהמדינה רצתה לעקור את כל האלימות בתוך נתניה ובתוך עוד יישובים יהודים, היא עשתה את זה, והיא עשתה את זה בהצלחה, והייתה גאה בהצלחה. בתוך החברה הערבית המשטרה נכנסת בצורה לא מיומנת, בצורה שכאילו שחפים מפשע נקלעים לסיטואציה אחמד איננו, וזה מכעיס, זה מכעיס שאין תוכנית מדינית לטיפול באלימות. אני רוצה לסיום לשאול אותך, דוקטור ארמוש, בפעם הבאה אני מניחה שתשמע יריות, אתה לא תלך לבדוק מה קרה ותתפוס איזשהו מחסה. אני בעיקר לא יצאתי בשביל כאילו זה מה... אני רוצה לראות, או כאילו זה מעניין לי. אני, אל תשכחי, אני השכונה שלנו, כולנו כמו משפחה השכונה שלנו, יותר כמעט, יותר מ-6,000 תושבים בשכונה. יותר מ-6,000 תושבים בשכונה. אני לא יצאתי כאילו כשאני רוצה לראות, או שזה מעניין לי, אני יצאתי לעזור, יצאתי לתת עזרה, כמו שתמיד אני עושה, כמו שתמיד אני תורם, כמו שתמיד אני מתרגל. לא, מבחינתי זה הירי, זה לא משהו מעניין. מה שמעניין אותי, שאנחנו נהיה בביטחון, נהיה רגועים, נשון בשקט, נשב בשקט, ללמוד בשקט. זה מה שמעניין אותי. ברור. לעזור, לתת. דוקטור, כן. כן, דוקטור מוחמד ארמוש, אנחנו מודים לך על המילים האלה, מאחלים לך החלמה מלאה, שתצא מזה כמה שיותר מהר, ומודים גם לכם, סעיד וחולוד. תודה ששוחחתם איתנו. יש לי רק מילה אחת להגיד. למדינה יש אחריות לשמור על הביטחון של האזרחים הערבים. היום אנחנו מופקרים, המדינה מפקרה אותנו, אנחנו דורשים מהמדינה להכין תוכנית. כל ההבטחות של הממשלה לקדם תוכנית למיגור האלימות, זה עדיין בדיבור וזה עדיין אשליה. תתחילו, המדינה צריכה להציע תוכנית, ואנחנו מחכים לתוכנית הזאת. תודה רבה לכם, תודה רבה. נקווה שמשהו ייפטר. משפט אחרון. משפט אחרון, אני צופה ואני רואה שהמדינה מפקירה את המגזר הערבי, ובמקביל אני קורא לכל חברי הכנסת הערבים, וגם ראשי מועצות
בכל הארץ להתפטר, להחזיר את המפתחות למדינה עד שיהיה שקט וחוק במגזר הערבי. סעיד, תודה לך על הדברים האלה, תודה לכם. ביי. תודה רבה.